בעזרת השם, נעשה ונצליח. היום יש לנו אורחת מיוחדת, אמיצה, פריידי רבינוביץ', היא מדריכת קלות, מטפלת רגשית, והיא באה לדבר איתנו על איך להתמודד עם ילד שבוחר אחרת ממה שחינכת אותו. בעזרת השם, נעשה ונצליח. התמכרות לגאולה. שמי דוקטור אפרת לירץ, והפודקאסט שלי מדבר על התמכרות וגאולה. אם אתם מרגישים שאתם מכורים לאשמה, לרגשות של כעס, של זעם, של בושה, אם אתם מכורים לסמים, לאלכוהול, או סתם מכורים לקניות או למערכות יחסים מבאסות, אז הפודקאסט הזה הוא עבורכם. בעזרת השם, נעשה ונצליח ונצא מההתמכרות שלכל אחד מאיתנו יש לעבר גאולה, חופש. חיבור לנפש האלוקית שנמצאת אצל כל אחד מאיתנו ונדע איך לנצל את ההתמכרות ואת הכאב והסבל שיש בה לעבר גאולה, שזה חופש פנימי אמיתי, חיבור אלוקי עם בורא עולם, עם החלק הגבוה שלנו, שבו נוכל להגיע לתשוקות האמיתיות שלנו ולמה שבאנו אליו לעולם. תודה הבאה, פרייגי. קודם כל, אני מודה לך שבאת. את חברה. ויש לנו מכנה משותף ששתינו מחוברות לרבי שמעון בר יוחאי. נכון. <laughs> <laughs> אז בואי תספרי לנו ככה מהאישי, נצא למסע שלך ולמסע של אימהות, איך מתמודדים עם אשמה, עם בושה, איך מתמודדים עם זה שאתה נותן לילד את כל החיים? והוא בוחר אחרת, ועוד לא רק הוא בוחר אחרת, הוא בוחר גם במקום שהוא סגור, חברה קולקטיביסטית שחייב להיות אשם, וברור שהאימא אשמה. Okay. איך מתמודדים עם זה? אהבתי את ההדגשה השנייה עוד יותר. כן. אז קודם כל, אני צריכה לפתוח בהכרת הטוב, אסירות תודה. אפרת, אותך הכרתי אישית מ... היית פשוט מלאכה, מלאכית, מלאכית שליחה מרבי שמעון בר יוחאי. אני זוכרת את עצמי, לא היה לי הרבה מה לעשות. להתפלל, להתפלל ולהתפלל. ממש יום אחד שהרגשתי ממש שאני בתחתית ושבורה מאוד, נסעתי לרבי שמעון בר יוחאי. ובדיוק איך שאני גומרת להתפלל וחושבת מה עוד נשאר לי לעשות, כאילו לראות את הילדה שייך מול העיניים שייך מיום ליום. הולכת ובוגדת בהכל, נוטשת הכל, בוגדת בהכל בגדול. וכאילו, זה לא נקרא בגידה, אבל מבחינתי, איך שאני קיבלתי את זה בהתחלה, זה היה נראה כך. ולמחורת היה לנו לימודים, ופגשתי אותך, ואמרתי, אפרת, בבקשה, אולי, מה עושים עם ילדה כזאת והכל? והיא כבר הייתה במצב לא טוב. היא הייתה כבר אחרי תקופה שהיא ניסתה כמה דברים ולא, ולא הלכה לה בשום מקום. ואז את פתחת את הלב שלך ואמרת שיש לך בית מאזן בהרצליה ואת עובדת שם ותעשי פרוטקציה ותכניסי אותה. ואני יודעת שעשית ממש השתדלות כי זה היה מפוצץ בזמנו כשהייתה צריכה להיכנס וגם כאילו ממש עשית לנו את זה במחיר טוב ונתת את כל כולך והמלצת לנו. בדיוק שבוע שעבר הייתה לי שיחה עם הבת שלי ואמרתי לה, את מרגישה שזה עשה לך משהו? את יודעת, בזמן האחרון אני אצלי בבית, כבר תשעה שבועות שאצלי בבית. כי wow. כרגע מחפשים לה בית, שותפה להיות שם, ועד שימצאו לה, אז בינתיים היא אצלנו. ואז היא אומרת לי, מאמי, את יודעת שהבית מאזן, אני מרגישה שממש ייצב אותי בחיים? היא אומרת לה, כן, את יכולה לתת דוגמה? היא אומרת לי, למשל, לפני זה הייתי צריכה מלא לשקר, בשביל לשרוד הייתי צריכה מלא מניפולציות ומלא שקרים. ומאז שהייתי אצל בבית המאזן, הם בעצם לימדו אותי שאין בעיה, אני מסובבת את העולם, אבל בסוף זה מתנקם בי. וכל דבר ששיקרתי להם, אחר כך הם הענישו אותי. אז הבנתי שיש מחיר לשקרים. מאז באמת יותר נצמדתי לאמת, וגם סדר ניהול פנימי. אם אנחנו מדברים על זה, הניהול חיצוני ופנימי, הם פשוט עמדו עליי באיזה שעה לקום, לצחצח שיניים, להתקלח, אין, אין חוכמות. וזה עד היום טבוע בה, וואו. הדרך הזאת. את רואה, גם את רואה נפש יציבה היום, את רואה נפש יותר... פחות מתנדנדת ומתבלבלת, ו ואיפה היא בכל העולם הענק הזה? עכשיו, זה, זה באמת מה שאני רוצה. אז קודם כל, באמת, כאילו, יש לי המון המון הכרת הטוב שהיית שליחה מהשם להציל את הילדה שלי. להציל אותה ולהציל את כל הדורות שיצא ממנה, וזה לא ייאמן. זה, זה לא ייאמן לא כאילו חצי שנה שהיא הייתה בבית המאזן, ופשוט חרטו בנשמה שלה כללים ו וגבולות בורים. שעושה אותה, זאת אותה היום אדם הרבה יותר טוב. אנחנו מדברים אימא לאימא. כן. החיבור בינינו, וחסדי השם, אין מקריות בעולם. ולפעמים אתה מסתכל מלמעלה ואתה אומר, איך השם עובד. ואת השנה האחרונה הכנסת נשים לקבר של רבי שמעון בר יוחאי, בהילולה. ואת באה מקהילה, מקהילת... חסידי ביאן. שהם מדליקים את המשואה. האדמו"ר שלנו, שלנו מדליק. האדמו"ר מדליק את המשואה, שזו זכות גדולה. ואני, הקשר, קודם כל, לרבי שמעון בר יוחאי, זה, זה איך אפשר שלא. ויש לי אסירות תודה גדולה מאוד. אני לפני כמה שנים הגעתי לשם, ביום מאוד מאוד קשה, להילולה. והגעתי בלי כלום. ואיזה מישהי באה ונתנה לי נרות, ומישהי באה ונתנה לי את התיקון הכללי. ואפילו לא נכנסתי לקבר ואמרתי, והיה שופרות, הייתי שם עם גיסתי, ואמרו, הכל בסדר, עזבי אותך, הכל בסדר, הכל בסדר. ואמרתי, רבי שמעון בר יוחאי, אני מחזירה לך על, על זה שאתה לא עוזב אותי. ובאמת, כל שנה אני מחלקת אלף נרות של, של רבי שמעון בר יוחאי בהילולה שלו, ואני הולכת ומחלקת את זה במרכזי החלמה ובמרכזי גמילה ובכל מיני מקומות. והקמתי את העמותה, ובי"ט בכסלו קיבלתי תרומה מאוד גדולה, פעם ראשונה שקיבלתי תרומה חיצונית לעמותה. ופתאום את אה, פנית, כאילו דיברנו, נפגשנו, ואמרתי לך, יאללה, בואי, יש, יש, יש לי כאן כסף, זה כסף שלו. ופתאום אתה מבין שהקדוש ברוך הוא לפעמים נותן לנו תרופות, ומכין את התרופה למכה הרבה לפני. לגמרי. וזה שאני קיבלתי את התרומה הביוטט בכסלו, כי לא היה לנו יכולות להחזיק, לעזור בבתים מאזנים שהם כל כך יקרים, אני עובדת שם שכירה וחסדי השם, ופתאום כשאת אמרת לי, את מרבי שמעון בר יוחאי, זה אמרתי, אוקיי, תודה רבה שיש את הזכות. בסוף יש לנו משהו מקשר, כולנו קשורים בעם ישראל, <laughs> <laughs> חרדים, דתיים, יהודים, אז זה הכל, אני באמת, החיבור שלי איתך זה רבי שמעון בר יוחאי, וזכותו תגן על כל עם ישראל <laughs> ועל הילדים שלנו, <laughs> ואסירות תודה ענקית. אז בעצם את אומרת שאת ממשיכה להדליק את המשואה ומפיצה את האור של רבי שמעון, ובכלל לעזור לבנים שלו. זה באמת אור. אפרת, את אור, ואני כל פעם נדהמת מהלב הרחב שלך ומזכותו תגן עלינו. זה באמת מחזיר אותי אחורה לאיזה סיפור מסוים שאני רוצה באמת לספר בהזדמנות הזאת, כמה הבנתי שהתוכנית פה מדויקת, וזה באמת מה שעזר לי להתמודד. כי כשנופל עליך משהו, כשנופל עליך משהו גדול, כאילו, אתה אומר... איך השם, אי, איך אני אעבור את זה? עכשיו, דבר ראשון, כמו שאמרת, שלא ניכנס לאשמה ולבושה שאנחנו כל כך באוטומט מרגישים שם, ושהציבור מאוד מאוד בכיף עוטף אותך עם הרגשת האלו. אה, ברגע שהבנתי שהכל פה הולך לפי תוכנית מדויקת ואלוקית, וראיתי את זה בעיניים שלי, וזה היה משהו מדהים, בהתחלה אפשר להגיד, לקחתי את זה מאוד מאוד קשה, כי זה לא היה הכיוון שלה, היא תמיד הייתה ילדה טובה, ו... צייתנית, והיה לה את הקווים היצירתיים שלה, ופה ושם קצת יצירתיות ומורדנות כזאת היא מעניינת. קראתי לזה יצירתיות, ייחודיות, כאילו לא חשבתי אף פעם שזה יהיה הכיוון שלה. ופתאום, מגיל 18, הייתה סוג של ירידה חדה כזאת. אני הלכתי לעזור לעצמי והלכתי לטפל בטיפול רגשי. אני היום מטפלת רגשית, אני יודעת כמה זה עוזר לאחרים, ואמרתי, אוקיי. הרופא לפעמים גם צריך רופא. <laughs> אז הלכתי למטפלת רגשית שהיא גרה בהר נוף, ואני גרה בביתה. אני לא על האוטובוס, וזה אחרי חודשיים שלא ראיתי את הבת שלי ולא שמעתי. זה היה ממש בהתחלה. כל הניסיונות שלי להתקשר אליה, ולהתעניין בה, ולנסות לחפש מידע איפה היא ומה היא, בהתחלה היא רצתה פשוט לטובתה, אחר כך היא הסבירה לי שפשוט הייתה צריכה את השקט הזה. וכנראה גם כאב לה. איך מקבלים את השקט הזה כאימא? <laughs> זה היה מאוד מאוד קשה, כי כשכן הצלחתי להשיג אותה אחרי החודשיים האלו, אז היא אמרה לי, מאמי, אני מאוד רוצה לבקש ממך עכשיו שלושה חודשים, אל תתקשרי אליי. הייתי מתקשרת כל יום שישי, כשהיא הסכימה, להגיד לה, אסתן רוצה להגיד לך, גדשאבס, שבת שלום. לא עניין אותי אם היא מחללת שבת או לא מחללת שבת, מבחינתי זה הכל בסדר. רק את הבת שלי, אני עדיין אוהבת אותך, ואני פה בשבילה, כשתצטרכי אותי, תדעי שיש לך אימא שמחכה לך בבית. ואז באמת היא התחילה להגיד לי, אני רוצה את השקט הזה שלושה חודשים. אז אמרתי לה, אבל חמודה, תסבירי לי, את, המבט הראשון כשיצאת מהבטן שלי, המבט הראשון שלך זה היה המבט שלי ושלך, שנתקענו ביחד, זה דבר כל כך בראשיתי, כל כך טבעי. היא אמרה לי, אני רוצה שקט שלושה חודשים בשביל להבריא. איך את מסבירה לי, תעני לי, אני פשוט רוצה להבין את זה, איך את מסבירה לי שכאילו את הולכת להבריא? ובעצם את מנתקת את הדבר הכי בראשיתי שיכול להיות בעולם. אז אוקיי, אני מבינה, אולי יש אימא שהיא חונקת ומתערבת ומבקרת, אבל לא, אני רק הייתי אימא שבשביל להגיד לך שתי דקות שבת שלום, לא יותר מזה. וזה היה לי קשה, ואמרתי לה, תעני לי, אני, אני רוצה להבין, כי בעצם אני כל כך אוהבת אותך, שלא משנה לי מה תהי. ואני זוכרת את המילים האלו שאמרתי לה, וכאילו לא הבנתי איך השם הכניס את המילים, כי זה היה ממש די בהתחלה, כשעוד לא ידעתי איך עושים ומה עושים. אמרתי לה, זה לא משנה לי מה תהיי, אם תהיי חילונית, אם תהיי מזרוכיסטית, אם תהיי חרדית. תמיד תישארי הבת שלי, תמיד תהיי שלי, ותמיד אני אחבק אותך בכל דרך שתבחרי. זה לא החזיק הרבה זמן, השקט שהיא רצתה, ואחרי שלושה שבועות היא הבינה שאנחנו יוצאים מהבית לחופש, היא התקשרה להגיד שהיא רוצה להצטרף איתנו לחופש, והיא הגיעה. והיא הייתה איתנו ונהנינו, והיא חזרה להיות הבת המשמעותית והשמחה ו... מתלבשת בצניות? זהו, אז באמת, אני רוצה קודם לחזור לנושא הראשון שאמרנו, את ההשגחה האלוקית והמדויקת, שמבינים שזו תוכנית של אלוהים, אז כאילו, אתה מקבל כוחות מיוחדים. וזה הסיפור שהייתי באמצע לספר אותה, שנסעתי למטפלת רגשית בדרך לביתה, אחר כך אני אענה את השאלה השנייה. וקרה משהו מוזר, אני עלה אוטובוס, ب... במלחה, האוטובוס עוצר, אומר יש בעיה במנוע. עכשיו, אני נוסעת מלא באוטובוסים, כרגע אני עדיין לא... ברוך השם, אין, אין לי רישיון נהיגה, אז... זה לא קרה לי מעולם, שאוטובוס עצר ויש בעיה במנוע. אוקיי, יש בעיה במנוע, ש... אתם שולחים אוטובוס חילופי או מה, כאילו, ואני מסתכלת על השעון, אני מתקרבת לשעה של הטיפול, עכשיו זה טיפול יקר, לכל דקה זה עולה, ולא. אה, אני עכשיו יודע להם, כנראה ייקח חצי שעה עד שיגיעו. התחלתי לשאול שם אנשים איך מגיעים להר נוף, אני לא כל כך מכירה את האזור, ואמרו לי, כן, יש לך קו 33, אתה, אתה, כאילו תסובבי קצת את הקניון, וטלי. אני רצה מהר, עוברת את הרמזורים, וכשאני מגיעה, מגיעה ככה שאני יכולה לראות את התחנה, אני שמה לב שיש שם אוטובוס שמעלה אנשים, ואני אומרת, בואי, רק לא קו 33, אבא לי, רק לא קו 33. ואני מגיעה קרוב, אני רואה, כן, זה קו 33, וכמובן איך שאני מגיעה, הוא סוגר ונוסע מול העיניים. כאילו, התחלתי להבין משהו מוזר פה, גם האוטובוס שלי נתקע באמצע, גם הקו 33 בורח לי, אוקיי, בואי תפתחי עוד אופציות, כאילו, זה החיים, כן, זה קורה. אמרתי, טוב, אני אעצור מונית, כי שווה לי אפילו לשלם 50 שקל ו... ולא להפסיד את הפגישה. אני מנסה לעצור שם המוניות, וכל מונית שעוברת עושה לי כאילו, היא מלאה, כאילו היא מוזמנת. ואני לא מצליחה להבין, אני רואה איזה 10, 15, מלא מוניות עוברות, ואף אחד לא יכול להעלות אותי, כי אפילו אף אחד לא שואל לאן אני צריכה, כי לא הבנתי את זה. עד שבחסדי שמיים איזה מונית עוצרת אותי, אומרת לי, נשמה, בואי, אנחנו כולנו יוצאים מתחנת מוניות, אנחנו מוזמנים. לכי תיכנסי לקניון בחנייה שלו, שם זה המשרד, תזמיני מונית. או, תודה לשם, הבנתי. קיצור, אני נכנסת לחניון, ואיך שאני רוצה להגיע לתחנת המשרד, שאני רואה שם שמהמוניות, נכנס בדיוק, נכנסת משאית סמי טריילר, ופשוט היא הייתה צריכה איזה מכונית יצאה החוצה. בקיצור, הבנתי שזה הולך סיפור של עשר דקות עד שאני אצליח לעקוף את הדבר הזה. ואז כבר ממש נשברתי. ממש נשברתי, עבור עוד עשר דקות, עוד עשר דקות, ואני אומרת, זהו, את פה, כאילו, אני לא מצליחה להבין מה קורה כאן. מי היום נגדי? הכל לא הולך לי. ואז פשוט יצאתי בחזרה למעלה. היה יום חם, ופשוט חיפשתי איזה פינת צלע, אני עומדת בצלע, אני זוכרת את עצמי, שרה את השיר "מה אתה רוצה ממני", מה? "למה נתת בנשמה"? כאילו, מה אתה רוצה ממני? אבא'לה, תפתח לי את העיניים. מה אתה רוצה ממני? האוטובוס נעצר, האוטובוס על קו 33 בורח לי מול הפרצוף, כל המוניות לא מעלים אותי, אני רצה לתחנה, אני נכנסת סמי-טריילר. מה אתה רוצה ממני? מה? וכאילו, אני ככה... מורידה את העיניים והכול, ואז אני רואה איזה מישהי או מישהו, לא הצלחתי לזהות על אופניים חשמליים, ככה עוברת לידי. ואני מתבוננת ואני אומרת, וואי, בחורה חמודה, כי ראיתי שיש לה טלטלים, מכנסיים, קסדה על הראש, הכל, היה לה כפפות, כל הציות של זה, והיה לה נראה לי ג'קט של 10 ביס, בקיצור, ואני מסתכלת, על המשקפי שמש, ולא זיהיתי, וכאילו, אני אומרת, וואי, דווקא יש לבחורה הזאת תווי פנים עדינות, היא מתבזבזת על הטנביס הזה, חבל עליה. <laughs> ככה אני חושבת. <laughs> וכאילו, אני מתבוננת בה, וחושבת את המחשבות האלו, ועדיין אני במקום של, אני לא עושה כלום, אני רק מחכה, שהשם יראה לי מה, מה אני צריכה לעשות פה. ואז הבחורה שמה לב שאני מסתכלת עליה, ומתבוננת בה, ואז היא אומרת לי, ממי? חשבתי שקורה לי משהו. חודשיים לא ראיתי את הבת שלי, אני מתה מגע החיבוק שרצתי לחבק אותה, וגם היא ישבה, העיפה <laughs> את <טוב>, האופניים <laughs> ורצה לחבק אותי, החיבוק הזה שהיה בינינו, וכל האהבה של כל השנים, הכל פרץ החוצה, ופשוט הבנתי, הבנתי הכל, כבר לא היה לי צורך, התקשרתי עם למתבלת הרגשית שאני לא, לא מגיעה, שתיקח לי כמה שהיא רוצה. החיבוק הזה מהשם, הרגשתי כמו איזה וילון שהשם שם לי בחיים שלי, ופתאום ברגע נדיר כזה הוא מסכים לי טיפה לפתוח, ונכנסת קרן אור. איזה תזמון מדויק זה היה צריך לקרות שאני אפגוש את הבת שלי? מתברר לי אחר כך שהיא הייתה בבית הלל וזה קרוב למעלך. כמה צריך שיהיה תזמון שהאוטובוס ייעצר בדקה הזאת, שהאוטובוס השני יחלוף, וכל מה שסיפרתי עכשיו, בשביל התזמון המדויק של שנייה אחת שהיא חולפת על פניי עם האופניים שלה. ולא זיהית אותה ברגע, בשנייה. לא, בשביל. לא זיהיתי אותה, כי קודם כל היא הייתה עם מכנסיים, ולא ידעתי שהיא כבר לובשת מכנסיים. היא יצאה מהבית שלי צנועה לגמרי. על קסדה ענקית וג'קט וג וכפפות ביום שיר של קיץ חם, ואני אומרת וואלה, זאתי לא רצתה להיות צנועה, ועם ג'קט וכפפות. <laughs> וגם משקפי שמש ככה ממש ענקים, ממש לא יכולתי לזעוד, רק ראיתי פה את הלסת ואת ה... ראיתי אור בפנים שלה, לא ראיתי עדינות, בנה, כן. <laughs> זהו, זה, זה... מאז פשוט קיבלתי כוח, לא הייתי צריכה יותר ללכת לטיפול רגשי, הבנתי. שהכל כל כך מתוזמן ומדויק בעולם הזה, זה עולם של חושך, זה עולם שלא תמיד אנחנו מבינים את דרכי השם, אבל, בדיוק כמו התזמון המדויק הזה, שככה פגשתי אותה אחרי חודשיים שהתגעגעתי אליה, החיבוק הזה שקיבלתי ממנה ומהשם באותו רגע, זה הסביר לי הכל. וזה מה שאני רוצה להגיד לאמהות, שלא תמיד אנחנו זוכים לראות את זה, אבל להרגיש את זה כל הזמן, שהכל עם תוכנית מדויקת מאלוהים, ויום אחד אנחנו אולי נבין את זה ואולי לא, ופשוט כשאנחנו מבינים את זה, אז אנחנו משחררים, משחררים המון המון אשמה ובושה, כי זאת הייתה תוכנית מששת ימי בראשית. יש פה משהו שהילדה שלנו ביחד איתנו צריכה לעבור מסע בעולם הזה, ואנחנו צריכים לצמוח מזה ולהבין מזה משהו אחר. ובאמת, פה זה ההיבט השני שהבנתי, שבעצם אומרים כאילו, כל ניסיון בא להרים אותנו, כי ניסיון זה מלשון נס, נס להתנוסס, בא להצמיח אותנו, להגביה אותנו. וחמור מצאנו, מה שלא מחסל, מחשל. כשאנחנו יודעים ומבינים שבעצם עכשיו יש לנו ניסיון, השם מנסה אותנו, אז קודם כל אנחנו יודעים שגם השם ייתן לנו את הכוח לעמוד בניסיון, וגם אנחנו מבינים שמשהו צריך לצמוח פה מהניסיון הזה, ולתת לזה לקרות, להיות בתהליך הזה, להיות בתוך הדבר הזה. אני אישית, אחרי... אחרי תקופה שהייתי ככה בעצב ובהכלה למה שקרה. כמה ילדים יש לכם מותר לשאול? יש לי ברוך השם שישה. בן פורק נשואה. נשואה, ואני ברוך השם סבתא לשני נכדים חמודים מאוד, יש לי שנרדה בת שלוש, נכד אה, בן תשעה חודשים. אז שזה קורה... אה, השלב הראשון, אה, יש, יש זה כמו שלבים של אה, אבלות, אז יש כעס, ויש זעם, ואז יש בושה. ואז יש גם חשש ש... מה יגידו על המשפחה קהילה חרדית. אה, תספרי לנו קצת, לפני שאנחנו הולכים לגאולה, קצת בוא נהיה בתקופה בכאב של, הכאב. של הכאב, כי, כי מי שמתמודד, ואני יכולה להעיד על זה עם קושי מול ילדים, יש שלב של, קודם כל, לפחות אני חוויתי קודם כל כעס, שלא הבנתי את הכעס, היה לי זעם מעבר לכעס, כאילו, מה, מה? לא, מה לא מדויק פה? קיבלתם הכל. אין פה אימא דפוקה. כי הרי דבר ראשון, אתה מחפש מישהו פה, אתה חייב להיות דפוק גם. הסביבה, אנחנו גדלים בעולם שחייב להיות אשם. לא יכול להיות שילד בועט אם אין שם משהו שהיה מקולקל בתבלין. לא יכול להיות שתשים את כל המצרכים ויצא משהו שהוא לא גידלת אותו. לנורמות האלה, וזה בכלל התפיסה שלה, של הקפיטליסטית ש, שתתאמץ, תשיג. ופתאום השם אומר לך, וזה כאילו החיבור לבורא עולם, ומסכן מי שאין לו אמונה, באמת מסכן, אני מרחמת על אנשים שאין להם אמונה, במשהו, ביקום, בקוסמוס, במשהו, אני זה בורא עולם, שאחד ועוד אחד לא שווה שתיים, ושאתה מבין את זה, ואז אתה אומר, לא מעניין אותי. המטפלות שבדרך פגשת, כי השם מפגיש לך אותן, כדי שתגיד, אני לא מזדהה עם זה, זה לא התנגדות, אני לא שם. אני עושה את הבדק בית שלי, אני עושה את החשבון שלי, וגם אם ילד יוצא מהדרך, הוא חייב להאשים, כי זה גם השלבים שהוא עובר, שבהתחלה הוא חייב להאשים מישהו, כי, כי קשה להסתכל פנימה ולהגיד, בוא'נה, בחרתי בדרך שהיא גם פוגעת בי. נורא קל, הרי יש את קרליום שאומר, מי שמסתכל החוצה חולם, מי שמסתכל פנימה גדל. אז, אז קל וחומר, שאתה בגיל 40 ו-50 ואתה עושה בדק בית ואתה בודק את עצמך, זה יותר קל, אבל ילד בגיל ההתבגרות שמשתולל, הוא חייב להיות אשם, כי מה הוא יגיד? בואנה, אני אשם? לא. מישהו, משהו בהתקשרות היה דפוק, משהו באוויר בבית היה דפוק, לא אני בחרתי, וגם אני לא בחרתי, השם בחר עבורי. אבל okay. בתהליך הזה, אם תוכלי לספר לנו על, ה, על הרגעים של העצבות, על הרגעים שאתה אומר, כאילו, מה, מה אתה רוצה, כאילו, מה זה? גם כעס מול הילד, שהוא מביא אותך למקומות שאתה לא רוצה. אני מכירה אנשים שאני בקשר איתם, וגם מקומות שאני הייתי, שאתה רוצה ממש תחושה של מוות, רצון למות. עד כדי כך זה קיצוני לפחות בחוויה שלי מול התמודדות עם ילד. כן. אז איך את חווה את זה? אני ממש מסכימה איתך. אני חייבת לציין שהשבועיים הראשונים שלי, אני ממש שברתי סוג של אבל, ממש התאבלתי. זה התבטא בזה שקראתי לבת שלי לחדר, לא קלטתי שזה הכיוון שלה. גם היה כאילו סוג של הלם כזה, לא הבנתי שזה בסוף הכיוון. כאילו, אמרתי לה חמודה שלי, יש התכנים על הפרק, את בחורה בת 19. תגידי לי, מה הצפי? אני זאתי שצריכה לעמוד מולם, את יודעת, כמו שקורה בציבור החרדי. מה אני אומרת להם? איזה סגנון את רוצה? חסידי, ספרדי, לתאי, מה שבא לך. אני חסידי מודרני, מה שאת רוצה. אני איתך. רק לא חילוני. לא חלמתי, לא חלמתי שזה הכיוון. הכחשה. לגמרי. לא, <laughs> היא גם עשתה את זה בהסתר, כאילו, באמת לא היה לי אפשרות איפה, כי הייתי מחוברת אליה מאוד. הלכתי שנה, שנתיים לפני זה, רקדתי את היחד לרוקדי עם, ושלחתי אותה מתחת לאף של הסמינר, אוי ואבוי אם היו יודעים שעשיתי את זה, אבל אני ראיתי את הנפש של הילדה שלי, ראיתי שיש שם המון אש, המון משהו שרוצה לצאת. אז שלחתי אותה לקורסי אקרובוטיקה, ולכינור, וכאילו שילוב של הכל, שכל הכוחות שיש בה, תראי, ילדה מיוחדת, היא ילדה מה, גאונית. מיוחדת. עם כוחות על, באמת, כאילו כוחות נפש באיזשהו מקום והבנה עמוקה. לפעמים אני מדברת איתה, וזה נראה לי כמו מישהי שהיא מבוגרת ממני, סוג של, בהבנה שהיא מבינה דברים. יש משהו שבכל הבלגן הזה הם פשוט הולכים לאיבול, כאילו, הם מתבלבלים בכל העוצמות האלו שיש להם, כל המתנות של העומק הזה. עכשיו, מה שקרה איתה, היא אמרה לי, ממי, אני מצטערת להגיד לך, אני חילונית. ואין עכשיו שידוכים בכלל, ואני הולכת לעזוב אחרי פסח, אני עוזבת את הבית. באותו רגע הסתכלתי לה בעיניי, אמרתי לה, את צוחקת, נכון? היא אומרת לי, לא, אמא, אני ממש רצינית. אמרת לה, אוקיי, אני מכבדת, אבל עכשיו יש לי צורך להיות לבד, אם את יכולה לעזוב אותי. ממש הרגשתי שעוד שנייה אני מתפרקת, ולא בא לי שתראה את ההתפרקות הזאת, כי היא הייתה מאוד בעיה עם עצמה. ומי מה רגע? מה עובר עלייך באותם רגעים? זעזוע. ממש. זעזוע מוח, אפשר להגיד. ממש, כאילו מישהו בא וטלטל לי את כל האדמה שישבתי עליה. <אח> הרגשתי עליה שהיא רוצה משהו שונה והיא בוחרת משהו שונה, אבל לא חשבתי שזה יהיה עד כדי כך קיצוני. האמת היא שהיא הודתה שגם היא בעצמה לא חושבה עד כדי כך. יום אחד היא דיברנו על זה והיא אמרה לי ש... היא רצתה לבדוק קצת, והיא ורצה זה, ובסוף היא הגיעה לשם, אבל היא לא, לא חשבה שעד כדי כך. מה שקרה באותו רגע, אני נכנסתי לסוג של הלם, זה היה חול המועד, ואת צריכה, ושמחת בחגיך, והיית אך שמח בפסח. היו ילדים בבית, בדיוק הבת הנשואה הגיעה עם הנכדים, לא יכולתי להתעלם, אז כן תפקדתי על בסיס. אבל איך יודע? חיכיתי לערב להגיד לו את זה. זה היה בשעת צהריים, אמרתי, טוב, אי אפשר עכשיו לעצור את כל העולם. בכיתי עם עצמי איזה חצי שעה, שטפתי פנים, יצאתי. אמרתי לבעלי, והוא יותר סגנון שהוא מתמודד לבד. הוא לא כל כך ברגשות ובדיבורים. למחרת, לא הצלחתי לקום. היה לי סוג של שבועיים שכמעט לא יצאתי מהמיטה. וזה נדיר אצלי, כי כל המצבים הכי קשים שהיו לי בחיים... הפוך, הלכתי לתפקוד, לסדר, שיהיה פה אוכל, שיהיה פה בגדים, שיהיה פה בית נורמלי, ובזמנים ככה בלילה נתתי לעצמי לפרוק. זה תמיד הייתי, שאני מאוד מאוד יודעת לשמור, לאפק את הרגשות, להחביא אותם, ובשעת פניות פשוט לשפוך אותם החוצה. ומה שקרה פה זה היה מעבר לכוחות שלי. עכשיו גם, היה לי איזה משהו קשה בחיים, וכאילו כתבתי מכתב לאדמו"ר שלנו, והוא הבטיח לי בתגובה שיהיה לי ילדים צדיקים. זאת אומרת, ריבונו של עולם, הבת <laughs> שלי מספרת לי שהיא חילונית, איפה זה ואיפה הילדים הצדיקים? וגם בו יש לי, ברוך השם, רק שישה ילדים, הציבור החרדי זה קצת, החסידי זה קצת. אני רציתי 12, אבל מה לעשות שהשם רצה? וכאילו, אני אומרת, וואלה, כאילו, אחת חלקי שש הולכת לי. אני מבחינתי, כאילו, ממש הרגשתי שזהו, איבדתי אותם, באותם רגעים זה היה, הרגיש לי כאילו, אני איבדתי אותה. שבועיים שלא, שכעסתי. כעסתי, איפה ההבטחה של האדמו"ר? איפה האשם בכל הסיפור הזה? איפה אני מול הסביבה? איך אני יוצאת החוצה עם זה, כמו שאת מתארת? וגם כעסתי על הבת שלי, למה את עושה לי את זה? כל כך הרבה זרמתי איתך. אימא אחרת מזמן הייתה מפליקה לך ומעיפה אותך מהבית, ואני כאילו הלכתי איתך ככה, בעדינות, ב לפי, כאילו, ממש ניתפתי את עצמי לפי הצרכים שלה. וכל הזמן הייתי שם בשבילה. כאילו, ממש, זה היה לי סטירת לחי הכי חזקה שחוויתי בחיים. אני זוכרת שבת שנייה אפילו, אמרתי בא לי, אני לא מסוגלת להדליק נרות שבת. לך תדליק נרות שבת, אני כועסת על השם, כואב לי. לא מסוגלת. ואני מאוד אמיתית עם עצמי, כאילו, אם אני לא יכולה לעשות משהו, אני לא עושה. ובלי היה בשוק. היה בשוק. אנחנו ניסים, ברוך השם, יותר מ-25 שנה, בחיים לא קרה כזה דבר. במצבים הכי קשים שלי, לא, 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 לא קרה כזה דבר. זהו, אמרתי, השם, זה בסדר. אני עכשיו כועסת, אני אתפעס איתך, אבל כשאני כועסת, אני לא יכולה לשקע ולהדליק לך נרות ב באהבה אינסופית, כמו שאני כל כך מרגישה את זה כלפיו. הייתי שם בתוך החושך של החושך. זהו, אחרי שבת, הייתה לי סוג של התעוררות רוחנית, הרגשתי שהשם נגע בי, כי בעצם יש משהו שאני באמת רוצה לשתף אותך, וגם דיברת על זה, אמא, השם עזר לי. עזר לי, עזר לאחותי, לאמא שלי, כבר יש לנו ניסיון במשפחה. ובהתעוררות הרוחנית הזאת הבנתי שהשם רוצה, הוא מבקש ממני משהו, להפסיק את ההעברה הבין-דורית הזאת. לי הייתה אחות, יש לי אחות עד מאה ועשרים, מדהימה, מקסימה. באמת, אחות שאני חושבת שאני הכי אוהבת אותה. אנושית. והיא עברה גירושים מאוד מאוד קשים, כתוצאה מהגירושים היא פרקה עול. אימא לשני ילדים, פרקה עול. הלכה לגור בתל אביב, עזבה אותנו, ובהתחלה לא רצתה קשר עם אף אחד. שמענו שהיא מחללת שבת, הבנו שהמצב שלה ממש בכי רע, ו... אני, בתור אחות, הייתי בעצם סוג של צופה מהצד, וראיתי את כל הדילמות הקשות בינה לבין אימא שלי. עכשיו, זה, זה היה פעם, זה, אני מדברת איתך משהו שלפני 10-12 שנים, זה לא כמו שהיום יש לנו הרבה יותר מודעות. אז פשוט לא ידעו מה לעשות עם זה. ואימא שלי באופי שלה היא מאוד חרדתית ופרפקציוניסטית. והמה יגידו אצלה, זה היה כאילו סוג של עדיף לי למות ולא לעבור את מה, מה שהמשפחה שלה הולכת להגיד עכשיו על זה, מה השכנים, מה החברות שלה, היא הייתה בסוג של קריסה נפשית. ויצא לי לשמוע הרבה פעמים משפטים קשים, שאימא שלי הייתה מתפללת, היא עשתה רישיון נהיגה, שתידרז ואני אקח את הילדים שלה, אני אגדל אותם חרדים. כאילו, עד כדי כך, משפטים קשים. אני היום דנה, דנה לתימה שלי לכף זכות, אני יודעת שזה יגיע ממקום של אהבה אינסופית ודאגה, כי היא ראתה איך הבת שלה התחילה קצת עם אלכוהול ודברים, כאילו, היא ראתה שהיא הולכת ומדרדרת, ומרוב כאב ככה היא ביטאה את זה. אנחנו, המשפחה, כן תמכנו בה, ופה זה המקום, ראיתי ששמת פה תמונה של אדמו"ר מחב"ד. היא גרה בתל אביב, ומי שהחזיר אותה זה חסיד רב בתל אביב. מישהו, אני לא יודעת אם היא רוצה שיגידו את השם שלו, הוא ואשתו, אני חושבת שזה היה שהיא הייתה בתור לחנות של שרימפס, קוראים לזה, <laughs> והיא הייתה במקום של, היא לא מאמינה בכלום, עד הסוף, ופעם ראשונה בחיים. הוא ראה אותה שם, והוא קרא לה צעידה, הוא ראה משהו שהיא התרגשה, או שהיא צעקה, שזה פעם ראשונה, יש, אני הולכת לעשות את זה. הוא קרא לה בצד, והוא דיבר את ה דקות, אין שום בעיה, תזמיני. אני אשלם לך אפילו, אבל בואי, אני רוצה להסביר לך מה זה עושה לנשמה שלך. ואז הוא הסביר לה מה זה אוכל בכלל. איך זה נכנס לנו למערכת של הדם ולבשר, וזה הופך להיות חלק מהלב שלנו, וזה בעצם מטמא את כל כולנו מתוכנו. ואולי כדאי לה לעצור עם זה, אולי שתחכה עוד שבוע, שתתבונן. וככה הוא משך אותה, את יודעת, אנחנו פעם בשבוע עושים אסיפה, יש שם בנים, בנות, ביחד עם אוכל, כיף, שרים וזה. ככה לאט לאט הוא משך אותה אליה, והוא בעצם אה, כאילו הוריד לתורה מסיני מחדש, בדרך של אהבה. כמה אהבת השם יש לנו בתורה. כמה השם אוהב אותנו, ולכן הוא נותן לנו את התורה שתשמור עלינו. ואחר כך לאט לאט, לאט הוא גם מוסיף לה שצריך גם יראת שמיים, כי הוא הסביר לה שזה כמו מטוס שצריך שני כנפיים, אי אפשר רק כנף אחד של אהבת השם, צריך גם יראת השם ואהבת השם. זה המטוס שאנחנו מצליחים להמריא ולהתמודד בכל מצב בחיים. דרך אגב, קודם כל את מרגשת אותי. <laughs> אני מאוד אוהבת אותך, אישה ענקית. ואני בטוחה שהקדוש ברוך הוא נתן לך ניסיון. קודם כל אני מכירה את הבת שלך, אז היא ענקית שבענקים, ועכשיו אני יודעת מאיפה הכוחות שלה, גם ללכת נגד וגם בעד. ואני בטוחה שאת תהיי, את, את כבר אור גדול בקהילה שלך. עוזרת והרעיון האמיץ הזה לעזור לאימהות, כמו שהרבה דברים שאנחנו עושים. אני מדברת על זה הרבה, הרבה פעמים אני קמה בבוקר ואני אומרת לאלוקים, למה? עזוב אותי כבר מהניסיונות האלה, תשחרר, לא רוצה, לא רוצה. תן לי את החיים של פעם, ואתה אומר, מי שואל אותך? אתה עשי את זה, וזה הרבי מלובביץ', תעשי את השליחות שלך, ואת מדברת על אהבה ויראה. וזה משהו שנורא חשוב. אני תמיד אהבתי את השם, אבל לא הייתה לי יראה. ואני עזבתי את הדת ארבע אבא שלי רב, ויאמר לזכות ההורים שלי, הם שמו פלטה לבעלי בשנה הראשונה של נישואים ביום כיפור, אבל היו קטעים. זה לא שאי אפשר, כאילו, בכל אופן זה לא פשוט להורים. ו-14 שנה, כאילו, אני אהבתי את השם, אבל לא הייתי בהירה, וזה ה... ה הדבר הזה, ואני חושבת שאותי אחד הדברים שהחזיר הביתה זה שאני אין לי, אני לא יכולה לפח... אלוקים הוא אוהב, מבין ומתחשב, וזה משהו שאני אומרת שרק בזכות תוכנית 12 הצעדים, מתחשבת להתעדן. החיבור בנה. שלי להשם הוא אחר, כי אני, שאלוקים הוא מעניש ומפחיד, אני אומרת לו, לא, לך הביתה, לא רוצה, לא, לא מסוגלת. אני חושבת שזו גישה היום שכל הילדים שלנו לא מסוגלים. הנפש שלנו, יש ירידת הדורות הרי, הנפש שלנו היא כל כך קריסטלית, שכשמגיעים לילד ואומרים לו, השם יעניש אותך על כל דבר קטן, אז כאילו באיזשהו מקום הילד נשבר, והוא אומר, אוקיי, אם הוא יעניש אותי, לפחות שיהיה לי העולם הזה, שאני אחגג אותו עד הסוף, אם לא יהיה לי העולם הבא, לפחות שאני אענה פה. זאת גישה, לדעתי, שצריכים ממש לשנות אותה לגמרי במוסדות הציבור החרדיים. ואם מישהי תשמע אותי ויש לה השפעה, זה משהו שצריך ממש להוציא את הפחד הזה ואת העירה שהוא מלך רע ועומד ושומר עליך ומסתכל רק לחפש לחפ... אותך, זה משהו ששובר את הנשמה. לעומת זה, כשאתה מגיע לילד ואתה אומר, אתה יודע, יש לך אבא שהוא מלך. מהכבוד שלך אליו, תכבד אותו. זה עירת כבוד, זה לא עירת חטא. וגם כשאתה חוטא, הוא אוהב אותך, כי הוא אבא שלך, והוא ברא לך את הנשמה ואת היצר הרע הזה. זה מקום אחר לגמרי. הרבה יותר מכיל, הרבה יותר... אין, אין, אי אפשר לתאר את זה בכלל, זה, זה שמיים וארץ. כשאני הבנתי את הגישה הזאת של ה... דווקא דרך התניא, כשלמדתי עם שכנה, כשהסבירה לי שזה לא יראת חטא, אלא זה כבוד מהמלך הגדול שזכינו שהוא יהיה אבא שלנו, ובגלל שאנחנו לא רוצים לבייש אותו ולהשפיל אותה, אנחנו רוצים לכבד אותו, אז אנחנו עושים את מה שהוא רוצה. אני אגיד לך עוד נקודה שהיא, אם מישהו שומע אותנו, זה כל כך חשוב. אחת הבעיות של ילדים שיוצאים בשאלה, זה שהם מגיעים לעולם החילוני. קודם כל, לפעמים הורים בעולם החרדי באמת מתנהגים לא ראוי וזורקים את הילד, אבל... הרבה פעמים הם מגיעים לעולם החילוני, והעולם החילוני צובע את העולם הדתי בשחור. אני מספרת את זה כמה פעמים, אני התנדבתי באיזושהי עמותה. האמת היא, לא התנדבתי, למדתי באוניברסיטה העברית חצי שנה, שלחו אותי לאיזשהו מקום לעבוד שם כדת אה, השתלמות כזו. והילדים החרדים, קודם כל, כשהם רואים אותי, אז תמיד הם היו אומרים, זאת משת"פית מה, מהקהילה. ואז הייתי מראה להם תמונות של הילדים שלי, איזה דתיים ואיזה נעליים, ואז הם היו נרגעים. ואחת, תמיד הייתי אומרת להם, אין בעיה שאתם חילוניים. אבל אל תכרתו את כל העץ, כי ברגע שאין לכם שורשים, הדרך משם, לסמים, לאלכוהול, לפשע, ושיתעללו בכם, זה קצר. תחזיקו, אבא, יש לכם אלוקות, ואתם בוחרים לא להיות דתיים. תלבשי מכנסיים, אבל תאמיני בו. ואחד הדברים הקשים זה שהם לפעמים יוצאים לארגונים, שהם כביכול מחזיקים את אלה שיוצאים בשאלה, אבל הם כורתים להם את השורש, ושם זה הטעות הגדולה. ואני, ילדים שלי, ו... תמיד הייתי אומרת להם, אמרתי להם, תקשיבו, הכל בסדר, אתם לא דתיים, אני לא מחזירה אתכם בתשובה וזה לא אכפת לי, אבל תדעו שהוא אוהב אותכם. אל תתנתקו. מהכוח העליון הזה שהוא כאן והוא נמצא. ואחד הוויכוחים שהיה לי באמת תמיד זה להגיד, הכל בסדר, אל תהיה דתי, אבל תתחבר לשורש הזה. והקדוש ברוך הוא... אז, אז קודם כל, באמת, ברוך השם, שכחתי לספר שאחותיה עם נשואה פעם שנייה והיא זכתה וקיבלה גבר חבל על הזמן, מרים אותה. שומרת תורו ומצוות? ברוך, חסיד קרלין. וואווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווו <laughs> <חבדניק> <laughs> <כי> <laughs> והיא חרדית, יש לציין שהיא שומרת תורה ומצוות, והיא אוהבת את זה, והיא מתפללת, והיא לא מוותרת. את רואה שזה חיבור מחדש, חיבור הרבה יותר עמוק, ומה שנכון לה. אוקיי, אז היא לא מאה אחוז בצניות, וזה בסדר, אבל היא מאה ועשר אחוז בקשר ובחיבור עמוק עם אלוהים, שהיא לא הייתה יכולה להגיע לזה בלי לעשות את כל המסע הזה. וזה מה שאני רוצה באמת להעביר להורים, להבין שזה מסע... וזה צורך של הנשמה, יש להם סוג של נשמה. אני אומרת דבר אחד, ילד שונה זו נשמה שונה, וכשזו נשמה שונה זה גם גישה שונה. אנחנו לא יכולים לקחת את כל הילדים ולעשות אותם כמו קופסאות שומרים, שמורים שיש להם תאריך תפוגה ותאריך זה, כל ילד הוא עולם אחר. וכשאנחנו מבינים שזו נשמה, נשמה שהיא מחפשת, והיא היא, היא צריכה לעבור את התהליך הזה, וכשאם אנחנו נעמוד בצד ורק נהיה שם כשהם רוצים אותנו, את יודעת, כמו שאת אומרת, שהם בועטים, בועטים, אבל כשהם צריכים אותנו, הם מגיעים על הארבע. טוב מאוד מגיעים על הארבע. כן. יודעים טוב טוב לקחת. במי לבוא, כן. ברור, כי הם יודעים שאתה אוהב אותם. יפה. וכשיש להם את זה, אז אנחנו פשוט מקינים על כל הת, התהליך שלהם שצר, שאמור לקרות, כי בעצם זה נפש שהיא יכולה להיות, את, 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 את יכולה לראות, ילדה בוגרת, גוף בוגר, <אח> נשמה טהורה שיש לכולם, ונפש קצת סוערת ומבולבלת. עכשיו, הנפש הזאת היא, היא צריכה, איך הבת שלי אומרת לי? אני לא מאמינה לכלום, אני על הבשר שלי רוצה לחוות. אז כל דבר נמצאת בניסוי וטעייה, ניסוי וטעייה וניסוי וטעייה. עכשיו, זה דבר קשה. זה קשה, כי העולם בחוץ לא עומד ומחכה ומרעה עליך. ופתאום באיזשהו מקום היא הבינה שדווקא הציבור החרדי הגן עליה, הייתה בסוג של מוגנות, היא לא הייתה צריכה כל כך להתמודד. וכשפה פתאום, בעולם החיצוני, פתאום מותר לה הכל לעשות והכל פתוח, היא הלכה לאיבוד. וגם ככה זה תהליך מאוד מאוד קשה, כי אני רק חשבתי עליה... כמה דברים היא צריכה לשנות. בואי ניקח מזה, דיברנו בבית יידיש. אוקיי, היא עדה טוב עברית, כי אנחנו במדינת ישראל, וגם בסמינר הם דיברו מלא עם החברות, אבל היא צריכה לשנות שפה, היא צריכה לשנות מנטליות, היא צריכה לשנות בית, היא צריכה לשנות סביבה ואנשים מסביב, ולשנות את הכל, כי פתאום הכל מותר לה. כמה קושי זה לנשמה לנפש, לעבור את כל הדברים האלו? עכשיו, אם יש גם הורים שמקשים, וכל פעם שהילדה מגיעה הביתה, או הילד, והם נותנים ביקורת, אני אומרת סתם ביקורת, יש בזה מינים קור וקבר. תחשוב דקה אחת לפני שאנחנו רוצים להגיד את זה, כאילו לא אם אנחנו עכשיו קוברים את הילד עם זה, או שאנחנו נצליח בכל אופן למצוא ולחפש איזה משהו, מחמאה קטנה. אני אוהבת את, ה, את החולצה שלך, את הצבע, אפילו שהיא לא צנועה, אבל אהבתי את הצבע. מחמאה זה מלשון חום, אנחנו מקרבים אותם אלינו. עכשיו, אם אנחנו נזכה לקרב אותנו, יש לנו שני רווחים. דבר ראשון, להקל עליהם במסע הקשה הזה. כי כשאנחנו לא מקינים, יש מצבים, בסדר, הם ישמרו מרחק מאיתנו, ויש מצבים קיצוניים שהילד אומר, בא לי למות. בא לי למות, קשה לי, אני לא מסוגל לעמוד בכל הקושי הזה, וגם לקבל את התחייה ואת הנטישה שאני מקבל מההורים. ומצד שני, אם באמת זוכים להגיע למקום של להבין את הנפש הזה, אני אומרת משפט אחד חזק שכל הזמן הולך אחריי. היל... הילדים האלו, הם לא נגדנו, הם בעד עצמם. וצריכים לזכור את זה, הם לא נגדנו, הם בעד עצמם, יש להם נפש שמחפשת, נשמה שהיא מחפשת את הדרך שלה בעולם, וזה צריך לקרות. ופשוט אנחנו צריכים לזוז הצידה ולשחרר ולתת להם לעשות את זה. ואחרי שהם מכינים... ולשלוח מחלין... להם פיצות ובורקסים. <laughs> <laughs> ולשלוח פיצות ובורקסים, <laughs> ולשיקות באוויר. זה בעביר, כן. <laughs> זה הביטחון <laughs> בהשם, זה להגיד, זה בכלל נהיה שלי. <laughs> יש לי חברה <laughs> טובה. שאני לא אגיד את שמה, כי היא אוהבת אנונימיות. היא גם, דרך אגב, היא חרדית עם מספר רב של ילדים. וכל פעם אני מתקשרת אליה שאת יודעת, יש רגעים שאתה, אין, אין. הנפש, כאילו, גם אתה, יש לך נפש בהמית, והאגו, והכאב, וה... למה? למה, כאילו, מה? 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 אז היא אומרת לי, תשחררי, זהו. לשחרר אותם, הם ילדים של אל השם, הם בכלל לא ילדים yeah. שלנו, הם לא ילדים שלנו. תפקיד שלנו זה לעזור להם, אם, אם אנחנו יכולים כלכלית, לתת להם את מה שאנחנו יכולים, במסגרת שאנחנו יכולים, עם הגבולות שלנו, ושהם יאכפו את הדרך שלהם. ולהתפלל. בדיוק. אני עושה כל בוקר חצי שעה דאגה, אני קוראת לזה. כל היום אני שמחה, יש עוד ילדים בבית, יש בעל, יש את עצמי. פחדת שלא יהיה, את עומדת, את לפני חתונה, בשעה טובה. פחדת שהשידוכים יהיו פחות... וואו, וואו, וואו. אוי, נגעת בשורש. הרי הכל זה שידוכים בסוף בחברה החרדית, כאילו, אם יש לך משהו... אני חושבת שנגעת משהו מאוד מאוד חזק, ובאמת אני רוצה קצת לדבר על זה באופן כללי ואחר כך באישי. בכללי, אני יכולה להגיד להורים שהם מפחדים ממה יאמרו, זה, ולכן כאילו הם כל הזמן מקפידים על החיצוניות של הילד או הילדה שמתמודדת כי שיש שם טוב ל, למשפחה. זה בדיוק כמו שאתה מגלה שחס ושלום, יש לילד שלך את המחלה, יש לו סרטן. ואז הרופאים מגיעים ואומרים, תקשיבי, אמא יקרה, הזמן שלו קצוב, אנחנו במצב לא טוב, גילו את זה מאוחר, חייבים מחר להתחיל, להתחיל את הכימותרפיה. והאימא אומרת, מה פתאום, אין מצב, השיער שלו אין שור, ואז זה יהרוס לו בשידוכים. זה בדיוק אותו דבר. כאילו, כשאנחנו באמת מצליחים להבין את הנפש של הילד ומה הוא עובר את התהליך, אז זה בדיוק כמו להגיד, אני, בשביל שהשכנים לא ידעו, ובשביל שהעולם החיצוני החרדי לא יבקר אותי ולא ישפוט אותי, אני בעצם כרגע לא מסכים לקבל את הילד שלי ולא מסכים לתת לו את מה שהוא צריך, את, הת... את הטיפול הרגשי, הכימותרפיה שהוא צריך עכשיו. אני מלווה משפחות מהמגזר החרדי שלא מכניסים בני משפחה למרכז גמילה. כי חשש לשידוכים של הילדים. נכון. ואני מסבירה זה להם, זה משהו שכל כך התמכרות זו מחלה. אם היה סרטן הייתם מכניסים, כן, התמכרות לא. כן. זה איש שפיות. זה, זה לא ליומן, לא הלוואי, הלוואי כאילו מפה אם מישהו ישמע את זה, באמת, זה כל כך חונק. מה יגידו ומה יאמרו, זה פשוט זה, זה פשוט לייסר את הבן אדם פעמיים. זה לא מספיק שההורים מתמודדים עם ילד שקשה להם עכשיו, ואני לא מדברת על ההרצאות הכלכליות, ו, ופתאום לשלוח אותם ולעשות... את יודעת לבד כמה זה, זה דורש. אז גם לעבור את האיסורים שאנשים בחוץ שופטים ולא מקבלים, זה פשוט איסורי איוב, אין לי איך לדבר על זה. דרך אגב, אני חייבת להגיד שגם בעולם החילוני, יש את ההסתכלות ואת הבושה והאשמה, קל וחומר ביותר חברה קולקטיביסטית. ואני יכולה להגיד לך שהילדים שלי בחרו בגיל ההתבגרות לשחרר דרור, אז קודם כל הם עשו את זה בפרהסיה. ותמיד היו, עד היום, חברותיי הטובות לא היו שם. זה היה משבר כפול. Mm -hmm. זה היה משבר גם להתמודד, גם עם בושה, גם עם אשמה, וגם לחטוף בוקס בבטן מהקרובים עליך. כאילו, הרגשת... עולה לבעלי חברות. כן, זה מה שאני חייבת להגיד לה. הרגשת שחוגגים עליך. וואו. זה לא היה תחושה ש... של דמיון, אבל אני... והעיסוק שלי היה באמת להבין שהקדוש ברוך הוא הוציא אותי למדבר, והייתי חייבת את המדבר הזה, וזה ממש היה לצאת לגאולה. לא סתם אני קוראת להתמכרות שלנו, לפודקאסט, מהתמכרות לגאולה", כי כשאתה מוכן לה, לשבור את ה... את הפחד מהבושה והאשמה, ומה יגידו. ולהגיד, זו אני, ואני גם לא מוכנה לקבל אשמה ובושה. לא פנימית ולא חיצונית, ולעבוד עם השדים, אני חושבת שזה באמת עקדת יצחק, שאתה עובד, עובר עם עצמך, <אח> ולהגיד, זו אני, ואני אחלה, ואני מהממת. <אח> גם זה בסדר ששני ילדים או אחד יחשבו אחרת, זה גם בסדר, וזה גם רק להיום. ואנחנו יודעים כמה דברים דינמיים, ולהורים, שאם לפני חמש שנים ילד, או עשר שנים ילד כעס, והיום אתה יודע שהוא, אמא, וואי, זה מהמם את התודה שאת אימא שלי, ואתה צוחק, כן. ואתה אומר... את צריכה לשמוע את אחותי איך היא היום מדברת על אימא שלי. כן, שהיא. אתה אומר, וואו, איזה... איזה... אימא, אני אוהבת אותך, אימא, אני רוצה חיבוק ממך, אימא, אני צריכה אותך בעולם. נכון. לא, לא מזמן חגגנו לה יום הולדת, ואנחנו בלי עין עשר אחים ואחיות. ואז היא באה ושואלת כל אחד, לא משנה מה עברנו בילדות, ולא משנה כ כל אחד מפה, אם הייתם יכולים לבחור רק אח אחת, או רק אחות אחת, על מי הייתם מוותרים? וכל אחת צעקה, על אף אחד, אי אפשר. וכמה אנחנו צריכים להודות ש... כאילו, באמת, שההורים שלנו, הם עשו מה שהם ידעו, הם עשו מה שהם ידעו. ואני הולכת למקום הזה של הבושה החיצונית והכול, חשוב לי להגיד, יש משהו שכשבן אדם עושה... ממה התביישת? מה, התביישתי? כן. אז התביישתי שאנשים יחפשו, כאילו, רגע, מה קורה? מה שאת אומרת? מה קורה שם במשפחה? לא הכל כזה יפה. בדיוק. עד עכשיו זה היה משפחה הכל נוצץ, הכל מבריק. אבא מצליח, מביא כסף, אימא עובדת, מביאה כסף, שישה ילדים יפים, חמודים, מוצנחים. כאילו, מה קרה שם? מה לא מריח שם טוב? כאילו, כמו שאת אומרת, איפה הכל הרי? מי אפשר לתלות אותו? ואני חושבת שאצלי זה היה שכשעשיתי את התהליך האמיתי הזה, כשהתחזקתי באמונה והבנתי שזו תוכנית של אלוהים, וכשזה הבנתי שזו לא אשמה שלי ולא בושה שלי, זה פשוט מסע שהנשמה הזאת צריכה לע ועם כל המשפחה. פשוט זה שידרתי את זה החוצה. ואני חושבת שזה ברגע שזה יצא בחוץ, השדר הזה, אני בסדר עם זה. אני אוהבת את הילדה שלי. זה שלכם. אתם תדברו כמה שאתם רוצים, תשפטו כמה שאתם רוצים. אני ממשיכה בחיים שלי. וזה שדר שהיה מאוד חזק. ואני יכולה לספר לך שאחותי חיתנה לפני שלושה חודשים. ואז זו הייתה הפעם הראשונה שהבת שלי השתתפה בחתונה הזאת. כמובן היא הגיעה איך שבאה לה, בצבעים הכי רועשים ויפים מבחינתה, וזה בסדר. סבתא שלי פעם ראשונה ראתה אותה. שמה כיסוי ראש? לא, היא לא נישואה, היא לא צריכה. לא, כי לפעמים הייתה עם השיער, שמה כזה... כי השיער שלה זה בכלל סיפור. היא חצי קרחת, והיא מלא צבעים מעניינים, לבן וסגול ועניינים. איך את מגיפה? קודם כל אני אגיד לך מה הייתה התגובה של סבתא שלי, היא כמעט התעלפה. סבתא שהיא כמעט התעלפה. אני הייתי צריכה לבוא להתיישב אל לידה ולהגיד לה, סבתא, תחשבי שיש לי ילדה תסמונת דהן. היא לא עושה את זה בכוונה. רע לה. היא לא ילדה רעה. עכשיו רע לה. סבתא, אני מבטיחה לך, עוד יהיה לך מלא נחת ממנה. יהיה לך עוד מלא נחת ממנה. כמעט התעלפה? התעלפה, כן. היא פשוט היו צריכים... היא ככה, היא פשוט... אימא שלי אומרת לי שפשוט פשוט נהייתה חיוורת והיא הרגישה שהיא נופלת מהכיסא. כי אני לא העלמתי את זה ממנה. ידע נתתי לאלוהים לעשות את שלו. אבל מה, וזה מה שאני רוצה לספר לך, שלמחרת, אני רקדתי איתה, באמת, שמחתי איתה, קיבלתי אותה. זה הכי מצחיק, שיש שם שירים ביידיש. זה מצחיק אותי איך השם עושה עבודה. אז זה היה בחודש אלול, אז היה שם המלא שירים על תשובה ועל ביידיש, יש את השיר הזה, תת תת תת, הכביזה אני עיר השמיים, אבא, אני רוצה להיות עיר השמיים. והבת שלי רוקדת יד ביד איתי, ואנחנו רוקדים, אבא, אבא, אני רוצה להיות עיר השמיים. היא ככה, עם כל הלבוש, ואיך שהיא נראית. והיא שרה את זה בדבקות, את רואה... היא בכלל ש... לא אוהבת לשיר ביידיש. ביידיש, כן. זאת אומרת, גם בעולם החילוני, אבל ללכת לשיר ביידיש. זאת כן. אומרת, כמה חסדי השם. זה מחזיר אותה אחורה, וזה השורשים שהם מחפשים. ובאמת, ו... ושרנו, ורקדתי איתה, ושמתי פס על כולם, והיה לי, היה לי קשה, אני לא אגיד לך, היו שתי נשים שהכרתי, ו... ואני אומרת לעצמי, אין בעיה, אבל מאחורה, דברו, אבל מאחורה, למה מול הפנים שלי? <laughs> ומלא בנות שהיו חברות שלה, ולא ראו אותה, כי היא לא הייתה שנתיים כמעט בבית, ופתאום ראו אותה. כל הזמן ראיתי מלא הסתודדויות ומלא זה, וכל הזמן אמרתי, השם, אתה פה, אני איתה. היא ילדה שלך ושלי, ו ויש לי תפקיד להיות שם בשבילה עכשיו. אני, אני מעורפת בך. איזה סליחה. והרגישו את זה. <laughs> והמעניין היה שלמחרת, קיבלתי מלא טלפונים מדודות, פריידי, אנחנו מעריצות אותך, אנחנו אוהבות אותך, וראינו איך קיבלת אותה, וזה לא נובע מאליו. וכאילו, אני אומרת להם, מה קרה עכשיו? אז הם אומרות, את יודעת, את החלפת ממטפחת לפאה, חשבנו שאת מתקלקלת לנו, ו... על זה בעין לא טובה בכלל. ובעצם, בעצם כשהם ראו את השדר הפנימי הזה, אני שלמה עם הניסיון הזה שעכשיו מביא לי. אני שמחה עם הילדה שלי, אני שמחה איתה, והיא חזקה מכולם, כי היא הילדה שלי. וזה מה שהשם הביא לי, ואני מאמינה באמונה שלמה שזה המסע שאני צריכה לעבור, זה עבר עליהם והתהפך להם, כאילו, על הסתכלות ממקום של, כאילו, אולי אני התקלקלתי למקום, לא, האישה יודעת מה היא עושה, ואם היה לה טוב לא להלביש פעה, זה הטוב שלה כרגע, וזה באמת, אני יכולה להגיד לך, הסוכריה המתנה שקיבלתי, היה מצחיק שבחנוכה נפגשנו כל המשפחה, והיה לנו סוג של תוכנית משפחתית, ואז אימא שלי יצאה לה עליי, היא אמרה, אני רוצה להגיד לכם משפט אחד. אחד. היא אמרה כך, אני, כשהבת שלי יצאה בשאלה, התחלתי למות. ופריידי, כשהבת שלה עשתה את זה, התחילה לחיות. והייתי בהלם, כי אימא שלי לא טיפוס שהיא יודעת כל כך לפרגן ולהחמיא, וכשהתבוננתי ראיתי שהיא ממש ממש צודקת, זה הפתיע אותי. וזה היה סוג של כאילו, וואו, אבא לתודה, כן, אני בדרך. אני מרגישה שעשיתי פה משהו. אני יכולה להגיד שהילדה שלי, דרך ה... זה שהיא חיפשה את הזהות שלה, אני גם חיפשתי את הזהות שלי. ואמרתי לעצמי, הכי גרוע כבר קרה. שנה שמדברים עליי, שנה... ולא מתתי. והנה, אני שרדתי את זה. אז מה יקרה אם עכשיו אני אתקדם עוד טיפה ואני אהיה מי שאני באמת רוצה להיות? זה נתן לי כוח לחפש את עצמי יותר ולהיות שלמה עם מה שאני בוחרת. ואני יודעת שהמחיר של זה הוא לא מחיר כזה כבד, כי עובדה, זה חישל אותי. את יודעת, מדהים. זה בדיוק צמיחה ממשבר. אני, יש לי תואר ראשון במשפטים, והייתי מגשרת משפחתית הרבה שנים. אה, עבדתי בתחום. ולמדתי תואר שני, ההיגיון היה ללכת ללמוד תואר שני במשפטים. והלכתי ללמוד תואר שני טיפולי. וסיימתי בהצטיינות יתרה, וכשסיימתי, אמא שלי אמרה לי, נו, את פותחת קליניקה? אמרתי לה, נראה לך, אני באה לי להיות מטפלת? כאילו, שזה מצחיק היום שזה מה שאני עושה מהבוקר עד הערב. הייתי צריכה לעבור את המשבר הזה, ולהגיד, מה שלא יהיה אני לטיפול במשפחה וגירושים, שזה מה שעשיתי בטיפול משפחתי, כאילו ייעוץ משפחתי, הייתי עורך דין למעמד אישי, לא חוזרת לשם. והייתי צריכה את הבושה ואת האדמו"ר הזקן קורא לזה בפרק כ"ז, את הביטוש. כאילו, יאללה, כבר נבגדתי על ידי הקרובים אליי ביותר. מאשימים אותי? בהאשמות, עד היום יש לי ילד אחד שבוחר להאשים אותי בכל מה שלא טוב לו לא בחיים, אני המשוגעת שהביאה ש... אותו לשם. אוהבים אותו, אוהבים אותו. היום אני כבר לא מזדהה, מזד, אני לא מזדהה לראות חברות שהיו אחיות שלך ולא קיבלו את זה, שביקשת קצת שקט ולא לדבר, היה המון כאב. אבל הכאב הזה, כמו שאת אומרת, מי יכול עליי היום? לחסדי השם, רק להיום, כאילו, אני איתך, כן. אבא. אתה רוצה ימינה, נצא ימינה. אתה רוצה שמאלה, יהיה שמאלה. לאן שאתה לא הולך, אנחנו איתך, רק, רק תרחם, כי קצת התעייפנו, אז תן לנו <laughs> קצת שקט, <laughs> אין לנו כוח, אבל, אבל זה חוזקה. כן. אחרי שאתה, כאילו, אומר, יאללה, זו אני. מי שלא טוב לו, <laughs> מי שרוצה להאשים, דרך אגב, גם אני היום לא מוכנה שיהיה לי אנשים רעילים לידי. לגמרי. לא יכולה, לא יכולה. אתה, אם אני קולטת מישהו שהוא בא מלמעלה, או ביקורתי או זה, אני רוצה רק שאנשים שיאהבו אותי. אני חושבת שפשוט כשאני מקבלת את הביקורת הזאת, אני כאילו חושבת, אתם לא הבנתם באמת את התמונה. אני כאילו מסתכלת עליהם ב... בסוג של חמלה. <אח> כשאני מקבלת את כל הביקורת ואני מקבלת, וזה צולף בי לפעמים, ואז אני מסתכלת ואני אומרת, אני מרגישה שיש פה פאזל, שחסר פה חלקים. אני בתור אימא, כשאני רואה את הנפש של הילדה שלי, שגידלתי אותה 22 שנה, אני מבינה דברים, ולא בא לי להתחיל ולספר לכולם. גם את <תאמת> לא חייבת. אתם פשוט לא מבינים את התמונה. בדיוק. וזה בסדר שתחשבו ככה, וזה בסדר שתאשימו. כשיש לנו את האמת הפנימית שלנו, את עמוד השדרה, ואת החיבור של אלוהים כל רגע וכל שחפש. דקה, חופש. זה לא מזיז לי. זה לא מזיז לי. נכון. אני אפילו מגלה בזה כזה סוג של חמלה כלפיהם, כאילו וואו, איך אתם עדיין תקועים, ואולי גם אתם תצטרכו לעבור את הביטוש, כמו שקראת לזה, בשביל לצאת קצת מהמרובהות הזאת. אני יכולה להגיד שהמשפחה שלי, הילדים שלי, קיבלו מתנה, נהיה לנו סוג של אהבת חינם, אהבה ללא תנאים. כן, כשהם רואים אותנו... כדי לדצקי וקלון, שמדברים על צמיחה מפוסט-טראומה, מדברים על שינוי בתפיסה וחמלה וחסד. כן. כן, הם פשוט רואים שאנחנו כאילו נותנים לה הכל ומאפשרים לה, כמובן בגבולות שלנו, כי כשיש כבוד, אז גם היא מכבדת אותנו. היא לא מנסה לדרדר את הילדים האחרים בבית, <coughs> סליחה, והיא לא, מס, מצ, כאילו, היא לא, היא לא נגדנו, כי ברגע שנתנו לה את המקום שלה ואת השקט שלה, ו, ואנחנו מסכימים עם הבחירה שלך כרגע, אז היא לא מחפשת להציק ולהזיק, הפוך, כאילו, היא עכשיו בבית, אז היא ממש מכניסה אור הביתה, אני חושבת לעצמי, אם אימא לי יום אחד היא תצטרך לצאת, יהיה לי קשה. יהיה לי קשה שתצא מהבית. וזה, אני חושבת, המתנה הכי גדולה שיכולתי לקבל מזה, אהבת חינם הזאת. וזה מה שדיברת על העברה בין-דורית, כי בעצם זה לא היה כל כך ב, בדורות קודמים, שהתבוננתי על סבתא שלי ואימא שלי. הקטע הזה לא היה שם עדיין. ורק להיום, רק להיום, אני מודה להשם ומבקש ממנו על הכוחות, להיות בענווה ובחמלה ולהמשיך לתת לה את זה, את המקום הזה של אהבה ללא תנאי. זו המתנה הכי גדולה שיכולה להיות. ואני אסיים אולי בזה ש... שהתבוננתי ואמרתי, רגע, ריבונו של עולם, מי אני שאני אבוא ואני אגיד, אין לי כוח לזה, אמרתי, טייפנו והכל. אבל כשאני בוננת לאורך כל הדורות, כאילו, על אברהם אבינו, היה לו את ישמעאל, יצחק היה לו את עשיו, יעקב היה לו את דינה. אה, הלאה, אנחנו מתקדמים, דוד המלך היה לו את אבשלום, לא. ואפילו ישעיהו היה לו גם את מנשה. זאת אומרת שכאילו אנחנו רואים את זה בכל הדורות, שהקדוש ברוך הוא בחר בפינצטה את האבות של האומה, שגם התמודדו עם ילדים, ואיזה דרך נפלאה קיבלנו מהם של קבלה אינסופית. קבלה ואהבה ותפילה, וכשצריך לעשות עושים גם את הפעולות שצריך לעשות, אבל מי אני הקטנה שאני מול האבות הקדושים שהתמודדו עם אותו דבר? כשאני מתבוננת בזה אני מקבלת כוחות. שזה כבר קיים, הדבר הזה, ואנחנו רואים את זה לאורך כל הדורות. זה גם אין שם בושה ואשמה, כי, כי אם לאברהם אבינו זה קרה, ו, ואם לכל האבות הקדושים, אז כאילו, מי אני שאני אבוא ויחשוב שאני צריכה להיות יותר טובה מהם? אני לא רואה בשום כישלון. הפוך, אני רק רואה בכל התהליך הזה, כמשהו שהצמיח אותנו ובנה בנו עומק וחוזק, שאני לא הייתי מחליפה את זה במיליונים היום. ואני אסיים בזה ש... שאני חשבתי שכתוב, לפני שמשיח יגיע, והלוואי בקרוב, <אח> כל המצב <אח> שעם ישראל נמצא, כתוב, הנה אנכי שולח לכם את אליה הנביא לפני בוא יום השם, והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. אז כאילו, בעזרת השם שבקרוב נזכה שהוא יגיע אלינו, אבל מה יקרב אותו באמת? תשימו לב שכתוב בפסוק, וישיב לב אבות על בנים, ולא... ואחר כך כתוב לב בנים על אבותם. זאת אומרת שאם אנחנו נזכה לעשות את התהליך הזה, ועדיין, יש לי עבודה, <laughs> רק להיום, אם אנחנו נזכה לעשות את התהליך הזה, לקרב את הלב שלנו אל הבנים שלנו, באופן אוטומטי הלב שלהם יקרב, יתקרב אלינו, ואז משיח יוכל להגיע. אליהו הנביא יבוא ויקרב אותנו הכי אחד לשני, ובין כל המגזרים, ובין כל החלקים של עם ישראל, ואז, ואז זה, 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 זה הגאולה, זאת הגאולה. זה מתחיל עם איתנו, עם הילדים האישיים הקשים שלנו, המאתגרים שלנו, וזה מתרחב למעגלים יותר ויותר, ושנזכה בקרוב. אני, השם. אני מתרגשת. אני אוהבת אותך, ואני חושבת שרבי שמעון בר יוחאי בחר אותך, ואמיתי, יש לך מסר הרבה. גדול לתת. אני רוצה לסיים במשהו שתמיד מחזק אותי, ששמעתי מחברה טובה, שזה לא חוכמה שנולד לך ילד שהוא יעקב אבינו, ואין איתו שום אתגרים, והאימא חושבת שהיא טווס. והיא טווס, כאילו... כרטיס ביקור. אנחנו... אני באוניברסיטה, בתזה שלי ובדוקטורט, דיברתי על ערך עצמי. ערך עצמי של הורים. הרבה פעמים הילד הוא כרטיס ביקור שלך, הוא לומד רפואה, הוא לומד זה, הוא לומד זה, כאילו, סימן שאני עשיתי משהו נכון. פעם אחי אמר לי, צריך ללמוד מהאימא הזו, מה היא עשתה שכל הילדים שלה יצאו ככה? אוקיי? Okay, עשתה משהו, עשתה משהו. והחברה הזו אמרה לי, זה לא חוכמה לקבל את כל הילדים יעקב אבינו, אבל מה זה בעצם אברהם אבינו? יש ניסיונות, ואין יותר ניסיון קשה מהתמודדות בבית עם אתגר בבית. אין, למישהו שהוא רגיש. כן, בלי תמיד אמר לי, מה אכפת לך? הכל, מה אכפת לך? כי הוא, יש לו איזו אטימות מסוימת שהיא מבורכת, דרך אגב, הוא הולך לעבודה שלו. הוא מאזן אותך איכשהו. נכון, ואני כולי רגש, כולי כאילו אמר לי, את כך וכך, אוקיי? כל אחד צריך להתאזן. אז הניסיון האמיתי של אברהם אבינו, זה ניסיון של עקדת יצחק. אז אם את נבחרת, באור שלך, בעיר שלך, להגיד, וואלה, אני לפיד, אני אברהם אבינו, אני עוברת ניסיון עם הילד שלי, זה לא בגלל שאני אשמה כי משהו דפוק, ולא שמרתי שבת, או עשיתי ככה או ככה, ויש איזו סיבה, משהו מקולקל, אם זה מבחינה עובדת סוציאלית שתגיד משהו מקולקל, או המורה תגיד משהו מקולקל, או את היית מקולקלת, לא, יש פה מסע של ילד, שלא רוצה, דרך אגב, לבעוט, זה גדול ממנו. יש מסע של אימא, ואותן אימהות שהן מתמודדות, נותן לאברהם אבינו. שאפו. עצמת על צידוכים, ופתאום הזכרתי שלא עניתי על זה. סליחה שאני קצת ש... מפריעה. חשוב לראות איך השם הוא טוב בשבילנו, איך הוא מסדר את זה. החתן שלנו, בלי עין הוא קיבל בחורה מדהימה, טובה, נשמה, בית טוב. שתי אחים שם בבית לא יצאו ממש כמו שזה. הם עובדים, והיא גם... כן, סוג ב'? כן, כאילו סוג של... הם עובדים... על במקום ללמוד, ויותר מתקדמים והכול. וכאילו, השם עשה את זה אולי בשבילנו, שההורים שלה יסכימו לשמוע. עכשיו הם כבר יכולים להיות הכי טובים בעולם. וגם הכלה עוקפת, אח, וגם הבן שלי עוקפת אחותו. וזה פשוט מדהים לראות איך השם מנהל את העולם ומסדר לנו הכל, ו... וזהו, רק להגיד לב תודה על השם. לבטניה, ואהבת לרעך כמוך. Okay, כן, לגמרי. אז אני רוצה לאחל לך שתמשיכי להעיר את העולם <עמד> ואני בטוחה שאימהות ואבות ירצו לפנות אלייך, אז אנחנו נשאיר את המספר טלפון שלך בסוף הפודקאסט. Okay, שמחה. ותודה רבה שהגעת, יצאת ב-12 באוטובוסים, שלושה אוטובוסים. כן, שלושה אוטובוסים. יישר כוח, ובחסדי השם ראש חודש היום. ולא סתם, מכל הפעמים שרצינו להיפגש, בסוף יצא בראש חודש, כי אני חושבת שהקדוש ברוך הוא איתנו, ונותן לנו את האור לקבל את הנשמות הענקיות שזכינו לגדל. להביא לעולם. לגמרי. נגדל ונגדול. תודה, תודה רבה. תודה רבה. תודה, תודה, אפרת, גם לך.